שלום וברוכים הבאים למדריך השלישי עבור לקוחות במערכת האוטופוטו. במדריך זה נזכור את מצב הבחירה הרחב אשר מותאם במיוחד עבור משתמשים אשר ברשותם מסך רחב. רוחב האפליקציה במצב זה הינו 1600 פיקסלים לרוחב ויש לוודא כי אך תומך בגודל זה. נבחר באלבום הרצוי ונלחץ על כפתור Wide בתפריט הראשי. בדוגמה שלי האלבום Wedding, נלחץ על כפתור Wide ונגיע לדף הבחירה החדש. יפתח מסך רחב המחולק לשני אזורים עיקריים. בחלק השמאלי נראה את התמונות הקטנות, אשר מתוכן נבחר באופן מאוד דומה לשיטה הקודמת, בחירה במצב צר. נוכל לסמן את התמונות הרצויות, להסתיר, לשמור, לדפדף קדימה ואחורה, ולחזור לרשימת האלבומים. נוכל לסמן את התמונות למטה על ידי סימון V, או לבטל את הסימונים. אם נגלול למטה, נראה את כל הכפתורים, דפדוף לדף הבא, הדף הקודם, שמירה, פיניש וחזרה לאלבומים. לאחר לחיצה על תמונה קטנה, היא תופיע בחלק הימיני של המסך, ומתחתיו 3 כפתורי פעולה, אחורה, קדימה, הוספה או הסרה. אם נלחץ על תמונה קטנה, נראה כי היא מופיעה באזור הימני, ו3 כפתורי הפעולה למטה. ממשק זה יאפשר לראות את התמונות בגדול, לדפדף קדימה ואחורה, להוסיף לרשימת התמונות או להסיר מהרשימה בקלות. לדוגמה, לחיצה על כפתור Previous, יראה לי את התמונה הקודמת בגדול, כנ"ל לגבי לחיצה על כפתור Next, ובאמצע כפתורי Add או Delete בהתאם למצב הנוכחי של התמונה. אם התמונה מסומנת, יופיע כפתור Delete, אם התמונה אינה מסומנת, יופיע כפתור Add. הוספת תמונה תופיע מיידית בחלק השמאלי, כמו כן הסרת התמונה מהרשימה, אך הסימנים לא יישמרו עד שלא תלחצו על כפתור Save או Next, Previous או Finish. חשוב מאוד לזכור, לאחר סיום הבחירה יש לבצע שמירה. השמירה מתבצעת על ידי כפתור Save, Next או Previous במעבר לדפים קדימה ואחורה, או לחיצה על כפתור Finish. מספר התמונות שיופיעו בצד ימין הוא כמספר התמונות שיופיעו בצד שמאל. לכן מומלץ להתאים את מספר התמונות כדי שיהיה נוח. למשל, אוכל לשנות את הבחירה מ10 תמונות לדף ל20 תמונות לדף. ועכשיו אוכל לדפדף בתמונות הגדולות בין 20 תמונות ולא בין 10. ואחורה. התמונות רצות באופן מעגלי כפי שניתן לראות. התמונה שאחרי התמונה האחרונה היא הראשונה, והתמונה שלפני הראשונה היא האחרונה. זהו סוף המדריך השלישי עבור לקוחות במערכת האוטופוטו.